שלום לכל הצופים בבית, פרשת השבוע, פרשת עקב. בפרשה שלנו, עם ישראל מגיעים לארץ ישראל, ועליהם להילחם כנגד האויבים, הם בעצם מתכוננים אל ההגעה לארץ, והקדוש ברוך הוא נותן כמה וכמה ציוויים איך להתכונן למלחמות הללו. כי תאמר בלבבך, רבים הגויים האלה ממני, איך אוכל להורישם? כל כך הרבה עמים, איך אני יכול להילחם כנגד כולם? לא תירא מהם. זכור תזכור את אשר עשה השם אלוהיך לפרעה ולכל מצרים. המסות הגדולות אשר ראו עיניך, האותות, המופתים, היד החזקה והזרוע הנטויה, אשר הוציאך השם אלוהיך. כן יעשה השם אלוהיך לכל העמים אשר אתה ירא מפניהם. אל תחשוש. וגם את הצירה ישלח השם אלוהיך בם, עד אבוד הנשארים והנסתרים מפניך. המלחמה תהיה מלחמה ניסית, אתה תנצח אותה מעל לדרך הטבע. אבני אל גביש מן השמיים, שמש בגבעון דום ירח בעמק הילון. לא תערוץ מפניהם, כי השם אלוהיך בקרבך אל גדול ונורא. והשם הוא זה שישיל מעליך את הגויים, השם ייתן אותם לפניך עד ישם אדם. לא תערוץ מפניהם. ספר החינוך זה ספר שמאגד בתוכו את כל המצוות הכתובות בתורה. וספר החינוך כותב שלא תערוץ מפניהם, לא תערוץ הכוונה, לא תישבר, אל תיבהל מהגויים, אל תחרד מהם. אומר ספר החינוך מה מהות המצווה, מה הרעיון שעומד מאחורי המצווה. אומר ספר החינוך נצטווינו שלא לערוץ ולא לפחד מן האויבים, בזמן המלחמה, ושלא נברח מפניהם, אלא מחובתנו להתגבר כנגדם. ועל זה נאמר לא תערוץ מפניהם. אם מגיעים האויבים, ואתה זורק את הנשק ובורח, אין שום סיכוי שתצליח לנצח את הקרב. לכן הציווי, אל תחשוש, אל תערוץ, אל תישבר, אל תפחד מהם. מה הסיבה? אומר ספר החינוך, משורשי המצווה, שיש לכל אחד מישראל לשים להשם יתברך מבטחו, תבטח בקדוש ברוך הוא, ולא יירא במקום שיוכל לתת כבוד להשם ברוך הוא ולעמו. אתה עכשיו הולך להילחם מלחמות השם, לתת כבוד להשם, כי כשעם ישראל מנצחים זה כבוד להשם, כשעם ישראל נופלים זה ביזיון למלכות שמיים, אלה עם השם, ראית? הקדוש ברוך הוא לא יכל להציל אותם. אז אדרבה, תרגיש שאתה הולך להילחם על כבוד הבורא יתברך, ואז אתה גם באמת תצליח. בנביא, אנחנו נחשפים למעשה שממחיש מאוד את מה שקראנו כעת. ספר מלכים ב' פרק ו'. ומלך ארם היה נלחם בישראל, סיפור מדהים. היה לו מלחמות קבועות כנגד עם ישראל, ויבא אצל עבדיו למור אל מקום פלוני אלמוני תחנותי. הוא היה מתכנן, אנחנו עומדים לעשות מערב למלך ישראל. הולכים גדודים, עורבים למלך ישראל במקום ששם הם יודעים שהוא אמור לעבור, וממתינים לשעת כושר. וישלח איש האלוהים, מדובר על הנביא אלישע, אל מלך ישראל למור, ישמר מעבור המקום הזה, כי שם ארם נחיתים. מלך ארם לא לקח מחשבון דבר אחד, שיש לעם ישראל מין איזשהו סקאנר, הם לא זקוקים ללוויין, הם יודעים מה קורה בכל מקום מכוח הנביא. יש להם נביא השם, נביא אלוקים, הנביא נקרא הרואה, הנביא נקרא החוזה, אינם משוטטות על כל הארץ. ואז יש בעיה, לא צריך שבק, לא צריך כוחות ביטחון, לא צריך שירותי האזנה. הנביא שולח למלך ישראל ואומר לו, ישמר מעבור המקום הזה, כי שם ארם נחיתים, תיזהר, במקום פלוני עושים לך אמבוש. וישלח מלך ישראל אל המקום אשר אמר לו איש האלוהים והזהירו, ונשמר שם לא אחת ולא שתיים. מלך ישראל היה יהורם בן אחאב, הוא היה מלך רשע, ולכן הוא לא קנה את מה שהנביא היה אומר לו תמיד, והיה רוצה לבדוק, הוא יודע מה שהוא מדבר או לא. מה הוא היה עושה? הוא היה שולח איזושהי פלוגה קטנה כדי שתלך תבדוק מה שהוא אמר נכון או לא נכון. ובאמת הם הלכו לא אחת ולא שתיים, ומה שהנביא אמר היה מדויק במאת האחוזים. מלך ארם משתגע. מה זה? מה קורה פה?
איך יכול להיות שכל איזושהי מתקפה שאנחנו מתכננים, כל מערב מתגלה? איך יכול להיות? ויסער לב מלך ארם על הדבר הזה, הוא נסער מאוד. ויקרא אל עבדיו ויאמר אליהם, הלא תגידו לי מי משלנו אל מלך ישראל? יש כאן חפרפרת, כל התוכניות שלנו מתגלות אליו, איך יכול להיות שתמיד הוא יודע רגע לפני? ויאמר אחד מעבדיו, לא אדוני המלך, הוא לא זקוק לחפרפרת, יש לו נשק סודי. כי אלישע הנביא אשר בישראל יגיד למלך ישראל את הדברים אשר תדבר בחדר משכבך. חביבי, הוא לא זקוק גם לאמצעי ציטוט. מה שאתה מדבר עם אשתך הוא יכול לצטט. זה נביא. להם יש נביא. אז אתה מבין שאתה בבעיה. טוב, מה עושים? מה עושים כשיש כזאת בעיה? איך פותרים כזאת בעיה? אתם יודעים, בזמנו, רוסיה חימשה את מצרים ברדאר. הנה, זה מקם משוכלל ביותר, שהמקם הזה גרם לבעיה מאוד רצינית במאזן הכוחות בינינו לבינם, ויצר מצב כזה שכל מטוס שלנו שהיה אמור לעבור את המרחב האווירי שלהם, מיד היה מתגלה. זה יצר ממש בעיה רצינית, וחשבו כאן מה עושים. כאשר לא מצאו פתרון, החליטו פשוט לשלוח יחידה של מסוקים, שהלכה למקם שהציבו המצרים, הציבו הרוסים שם במצרים, קשרו את המקם הזה למסוקים, העלו אותו, לקחו אותו, סחבו אותו, הביאו אותו לכאן. ומצרים הייתה לכדי ביזיון וקלס, מקם ששווה מיליונים, חימשנו אתכם, ובאים הישראלים, תופסים אותו עם מסוק, לוקחים אותו אליהם. איזה ביזיון, איזה בושה. אבל בואו תראו, הרעיון הזה הוא לא מקורי, הוא כבר היה אז. מלך ארם אומר, רגע, יש להם מקם, המקם הסודי הזה, אלישע הנביא. ויאמר, לכו וראו איכוהו, ואשלח ואקחהו. ויוגד לו למור, הנה בדותן. האם ככה? אז איך הוא תגידו לי איפה הוא נמצא? אני אקח אותו. רגע, יש לו שכל למלך ארם הזה? עכשיו אמרו לך, הוא יודע מה אתה מדבר בחדר משכבך. מה אתה דיברת עכשיו את זה? הוא לא יודע. הוא יודע את כל התוכניות שלך. אז זה שאתה מתכנן לקחת אותו, הוא לא יודע. מסביר המלבים, הוא לא היה עד כדי כך טיפש. הוא בעצם תכנן, הוא חשב לעצמו, אלישע הזה, הידיעות שלו הן ידיעות אל-טבעיות. למה בעצם הוא אומר את זה למלך ארם? בואו נחשוב, אם זה הייתי, הוא חושב לעצמו, בטח על כל ידיעה כזאת, מלך ישראל משלם מיליונים. לכו תגידו לו, אני מוכן לשלם הרבה יותר. ולכן איכוהו ואשלח ואקחהו. אני אקח אותו, איך? על ידי שאבטיח לו תשלום גבוה יותר, נו, אז שיצטרף לכוחותינו. וישלח שם הסוסים ורכב וחיל כבד, ויבואו לילה ויקיפו על העיר. הוא שולח סוסים ורכב וחיל כבד, כי הוא חושב לעצמו, אולי ינסו למנוע מאיתנו לקחת אותו, ולכן חיל מגיע אל העיר ומקיף אותה. וישכם משרת איש האלוהים לקום, ויצא, והנה חיל סובב את העיר וסוס ורכב. ויאמר נערו אליו, אהה, אדוני, איך נעשה? משרת איש האלוקים קם בבוקר, והוא הראשון שמגלה שיש חיל שצר סביב העיר. והוא מבין שבעצם רוצים אותם, והוא נכנס ללחץ. איך נעשה? אבל אלישע הנביא, כדרך איש האלוקים, מרגיע אותו. ויאמר, אל תירא, כי רבים אשר איתנו מאשר אותם. כמו למה אתה מפחד? מה ראית? יש להם חילות רבים. מה אתה דואג? החילות שלנו רבים יותר. איזה חילות? על מה אתה מדבר? ויתפלל אלישע ויאמר, השם, פקח נא את עיניו ויראה. ויפקח השם את עיני הנער ויר, והנה ההר מלא סוסים ורכב, אש סביבות אלישע. השם פוקח את עיני הנער, ואז הוא מגלה שיש חיל עצום ורב של סוסים ורכב אש, סביבות אלישע, ואז הוא מבין, אלישע יודע על מה הוא מדבר. רבים אשר איתנו מאשר איתם. וירדו אליו, והתפלל אלישע אל השם, ויאמר, הכנה את הגוי הזה בסנברים, ויקם בסנברים כדבר אלישע. אלישע מתפלל לקדוש ברוך הוא שיקה את הצרים עליהם בסנברים, חולי של עיוורון, והשם מכה אותם בעיוורון. ויאמר עליהם אלישע, ואז אלישע מגיע, כולם שמה כעיוורים וסומים, אומר להם, לא זו הדרך ולא זו העיר.
לכו אחריי, והוליכה אתכם אל האיש אשר תבקשון. ויולך אותם שומרונה. הוא אמר להם, זה לא המקום, זה לא הדרך, זה לא העיר, בואו אני אקח אתכם למקום שאתם צריכים. ואז הוא לוקח אותם כעדר כבשים, ומוליך אותם לאן? למרכז שומרון. במילים שלנו, אם אתם רוצים להבין במושגים שלנו, זה כמו שיקחו פלוגה של צהל, שעיניהם קשורות, יגידו להם, בוא, הכתובת שאתם מחפשים, בוא אני אראה לכם איפה. ויקחו אותם וישימו אותם במרכז טהרן. הנה, זה פה הכתובת שלכם. איפה? לרגלי אחמדינג'אד. זה בדיוק מה שעושה להם אלישע. הוא מביא אותם כעת, ואיפה הוא שם אותם? במרכז שומרון, מול יהורם מלך שומרון. ויהי כבועם שומרון, ויאמר אלישע השם, פקח את עיני אלה ויראו, ויפקח השם את עיניהם ויראו, הפתעה, והנה בתוך שומרון, הם נמצאים בגובה האריות. ויאמר מלך ישראל אל אלישע כראותו אותם, העקה אבי, עקה, העקה, עקה אבי, נו, יש הזדמנות עכשיו, אני באתי עם חרב, להתחיל לחסל. ויאמר לו, לא תכה, האשר שבית בחרבך ובקשתך אתה מכה? שים לחם ומים לפניהם, ויאכלו וישתו, וילכו אל אדוניהם. לא להאמין. מוסר הנביאים. אומר לו הנביא, אתה שבית אותם? מה אתה עשית? הקדוש ברוך הוא הביא אותם לפה בשביל מה? שתיקח מכונת עירייה ותרסס אותם? בשביל זה הוא הביא אותם אליך לכאן? אתה שבית אותם בחרבך? יש איום כלפיך? זה מלחמה? מה פתאום שתכה אותם? האנשים האלה כבר נמצאים פה יום שלם. הם אנשים צמאים, הם אנשים רעבים. שים לחם ומים לפניהם ויאכלו וישתו, וילכו אל אדוניהם, תחזיר אותם בחזרה. ויכרה להם קירה גדולה ויאכלו וישתו, וישלחם וילכו אל אדוניהם, ולא יספו עוד גדודי ארם לבוא בארץ ישראל. יותר לא הגיעו גדודי ארם, הם הבינו העסק לא משתלם, את המקם הזה שנקרא אלישע אנחנו לא יכולים לקחת, והם פשוט הרימו ידיים. סיפור נפלא מאוד, שצריך, מצריך התבוננות. בוא רגע נחשוב. הנער חרד, הנער חושש, אלישע עושה לו נס. הוא פשוט פוקח את עיניו ותפילה להשם, שיפקח את עיניו ויראה שרבים אשר איתנו מאשר אותם, רכב אש, סוסי אש מסביב מלאים את ההר. למה צריך את כל זה? אנחנו יודעים, השם לא עושה נס בחינם. השם עושה נס כשהנס נצרח. היה באמת צריך פה נס? הנס הזה לפקוח את עיניו, לראות פה רכב אש וסוס, מה צריך? הרי בפועל לא היה בהם שימוש. בפועל הנביא בסנברים לקח אותם. אז הרכב אש וסוסי אש, כל זה נעשה רק בשביל הנער. למה צריך כזה נס? יגיד לו, אל תדאג, תמתין שתי דקות, תראה את כל העסק, מסתדר. לא, הוא פותח את עיניו, רכב אש, סוסי, מה כל העניין הזה? צריכים לדעת שכשבן אדם לא בוטח באשם, כשבן אדם ירא, בן אדם חרד מדבר מה, הוא גורם למצב כזה שהוא חשוף יותר לפגיעה. הוא חשוף יותר לסכנה. בלשון חזל, המזל שלו מלמעלה, המזל זה מלשון כוח שיורד ונוזל ומשפיע על האדם כלפי מטה. המזל שלו מלמעלה מתרועע, ואז הוא חשוף לפגיעה. פסוקים מפורשים, אומר איוב, אשר יגורתי בא לי. למה בא לי? כי יגורתי. אם היה לי ביטחון בהשם, לא הייתי ניזוק. למה בא לי נזק? כי לא בטחתי. פחד, פחדתי ויתייני. בעקבות זה שפחדתי, אז מה שפחדתי הגיע. מה שפחדתי בא עליי בסופו של דבר. אם בן אדם חרד מדבר מה, הוא חושף את עצמו לאותה סכנה. מי שבוטח בהשם, חסד יסובבנו. הוא לא חשוף לסכנה, הוא יכול להיות רגוע. האדם צריך לבטוח בהשם ולדעת רבים אשר עימנו מאשר עימהם. מה הפירוש רבים אשר עימנו מאשר עימהם? ובפרט, שבן אדם ישאל, תשמע, אני מוכן להשתכנע, אבל אני עובדתית, זה לא כך. אני מסתכל, אנחנו בודדים, הם אלפים, אנחנו מאות, הם עשרות אלפים או מאות אלפים. על מה אתה מדבר? איך אתה רוצה שאני אשכנע את עצמי שרבים אשר עימנו מאשר עימהם? מסופר שפעם הגיע איזה רב מקומי לחפץ חיים.
הוא אמר לו, תשמע כבוד הרב, אני בעיר שלי, אני לא יודע מה לעשות, אני כבר הרמתי ידיים. יש אצלי בעיר אנשים רבים שתומכים בחינוך שהוא חינוך כפרני, שמרחיק את הילדים משמירת מצוות, ואנחנו היהודים, שומרי המצוות, הנאמנים להשם, אנחנו כבר הופכים להיות מעטים בעיר הזאת. אנחנו מנסים לעשות את כל מה שאנחנו יכולים כנגד המגמות הללו, כנגד התהליכים האלה, ואני מצד שני נמצא בתווך, אני משתדל לקרב את כולם, ומאידך גיסא משתדל גם כן שלא יהיה פגיעה ביידישקייט, ברוחניות. ואני גם מאוד חושש, אם אני אנסה לפעול כנגד אותם אנשים בצורה תקיפה, אז העשירים, אנשי הכוח, אנשי השררה של העיר, שהם נוטים יותר אל הקבוצות הכפרניות יותר, הם ירדפו אחריי והם פשוט יפטרו אותי. וזה לא הנקודה שיפטרו אותי, זה לא הנקודה. הנקודה שאם יפטרו אותי אז כבר לא יהיה רב. ואם לא יהיה רב אז גם את המעט שאני עושה היום, גם את זה אני לא אעשה. ואז בסופו של דבר בעצם ויתרנו על המערכה. מה עושים? אמר לו החפץ חיים, אני לא רואה כאן בכלל שאלה. כשיש התמודדות וישנם שתי כוחות, צריך ללכת עם החזקים. כך אומר לו החפץ חיים. המילים נעתקו מפיו. מה? זאת אומרת שהרב אומר לי להתחבר איתם? להסכים לכל אלה שבאו לקעקע כל יסוד של קדושה? אומר לו החפץ חיים, לא, לא, אתה לא הבנת, אני אסביר לך. הוא אומר, אני הסברתי שצריך ללכת עם הצד החזק. בוא עכשיו נראה מה לעומת מה, מי כנגד מי. מצד אחד עומדים התקיפים של העיר, העשירים, פורקי העול, אבל כנגד מי הם נלחמים? כנגד השם וכנגד משיחו. כנגדם ניצב הבורא יתברך. אתה תעשה לבת החשבון, מי חזק יותר? תגיע למסקנות ולפי זה תפעל. מי אתה חושב שבסוף ינצח? לפי זה תפעל. רבים אשר איתנו מאשר אימם. פירושו של דבר לדעת, אני יש כוח אדיר מאחוריי. והכוח האדיר הזה זה הריבונו של עולם. אז מה אתה מתייאש? אז מה אתה נשבר? אז מה אתה מפחד? יש אנשים שומעים את כל הצרות שיש מסביב, והם לא ישנים בלילה. הוא אומר לך, תשמע, אני לא יודע אם אתה מבין את מה, אנחנו נמצאים על חבית אבק שריפה. יש איומים מצפון, איומים מדרום, איראן כבר הגיעה, יש אומרים, לקו האדום, סוריה מתפוררת, לבנון מחוררת כמו גבינה שוויצרית עם מנהרות וחיזבאללה, חמאס, פתח, מה לא? תגיד לי מה עושים? אתה רגוע, אז כנראה שאתה לא מבין מה, לקראת מה אנחנו הולכים. נו, ואז מה? אז אתה נכנס לפחד, אתה נכנס לחרדה, ואז מה? מה יצא לך מזה? הרי עכשיו הסברנו שכשבן אדם מפחד, כשבן אדם חרד, הוא גורם לכך שהוא חשוף יותר לנזק. הוא גורם לכך שהוא חשוף יותר לפגיעה. באה התורה ואומרת, לא תירא מהם. רבים אשר עמנו מאשר עמהם. כשהשם איתנו, אז הרבים הם איתנו. עם ישראל חי וקיים. עברנו צרות, עברנו שואות, עברנו אינקוויזיציה. עמים רבים נשאו את הלפיד בגאון, אבל הלפיד שלהם נשרף באש של עצמו. לא נשאר מהם מאומה. איפה אשור? איפה בבל? איפה יוון העתיקה שהיום מתפוררת? אפילו המטבע אצלהם לא שווה שום דבר. איפה כל האומות שהיו נחשבות לאומות הגדולות? איפה מצרים שהיום לא מצליחה להסתדר עם פלנגות שנמצאים אצלהם בסיני? אלה עמים שהיו פעם מושלים בכיפה. מי שיקרא על מלחמות אלכסנדר מוקדון, מי שיקרא על שלטון מצרים בתקופת יוסף, אלה אומות אדירות. מי שיקרא על אשור והכיבושים שעשו, סנחריב, מה איתם? שום דבר. עם ישראל כבר 3,300 שנה לא נס לכו, נשאר אותו דבר, כי רבים אשר איתנו מאשר איתם. לנו יש נשק סודי. הנשק הסודי שלנו זה הריבונו של עולם, אז ממי אתה מפחד? אז למה אתה נכנס ללחץ? רבים אשר איתנו. סמוך על הריבונו של עולם, תהיה רגוע יותר. האם זה מבטיח לי באופן פרטי הצלה? חייבים להדגיש, לא. עם ישראל עבר הרבה צרות, ובתוך כל הצרות האלה היו אנשים שבאופן פרטי לא שרדו.
חז"ל אומרים מה הדרך לשרוד, חז"ל אומרים שכל מי שחושש, כל מי שחרד, יעסוק בתורה ובגמילות חסדים. חבלי משיח זה דבר קשה, חז"ל כבר מתבטאים ביחס הזמן הזה, והגמרא אומרת ייתה ולא אחמינה. שיבוא משיח ולא יהיה באותו דור, כי צריכים להיות צרות רבות באותו הדור. אבל מי שמחזיק בתורה ובגמילות חסדים, אומרת הגמרא, לא צריך לחשוש ממאומה. והבטיח החזון איש, והבטיח הסטייבלר, והבטיח בנו רב חיים קניאבסקי להבדיל לחיים ארוכים, שכל עוד שבבני ברק לומדים תורה, כל עוד שבבני ברק היא אימפריה של חסד, של גמילות חסדים, אין מה לחשוש מפני טילים, אין מה לחשוש מפני פיגועים, מעולם לא היה פיגוע בבני ברק, וגם לא יהיה בעזרת השם. כל עוד שבני ברק תהיה עיר של תורה, מעולם לא נפל טיל, אפילו שתל אביב הופגזה, ואפילו שהערים כולם מסביב הופגזו, בבני ברק מעולם לא נפל טיל. ולמה? כי בני ברק זה עיר של תורה וגמילות חסדים. ברגע שיש תורה, יש גמילות חסדים, יש הבטחה. פירושו של דבר, ההבטחה היא כללית, עם ישראל ישרוד. אני, אתה, הוא, כל אחד מאיתנו, שהוא ישרוד בתור פרט, מי שזה צריך זכויות. וזה תורה וגמילות חסדים. שאלנו על הנער של אלישה, למה צריך לעשות לו נס מיוחד? הנער של אלישה משמיים מראים לו רכב אש, סוסי אש. כי יש חשש גדול, שאם אתה נכנס לפחד, אם אתה נכנס לחרדה, אתה חשוף לפגיעה. אז אתה לא בוטח בריבונו של עולם. אם אתה לא בוטח בריבונו של עולם, האויב כבר יכול להקוט אותך. וזה מצב סכנה. אז אתה כבר מסכן גם את אלישה. אלישה אומר לו, לא, אני אעיר את עיניך. רק שלא תיכנס לפחד. הפחד שלך יכול להרוג אותך. אני אעיר את עיניך, ריבונו של עולם, תפתח לו את העיניים. פותחים לו את העיניים, ואז הוא רואה רבים אשר איתנו מאשר איתם. זה מה שאומרת התורה אצלנו בפרשה. אומרת התורה, כשאתה יוצא למלחמה, אל תירא ואל תערוץ מפניהם. מדוע? כי לנו יש נשק סודי. כי לנו יש את הריבונו של עולם. כי לא ייטוש השם עמו ונחלתו לא יעזוב. יש הבטחה שהקדוש ברוך הוא אף גם זאת בהיותם בארץ אויביהם. אנחנו רובנו בגלות עדיין. לא מאסתים ולא גאלתים לחלותם להפר בריתי איתם. כי אני השם אלוהיהם. יש הבטחה שעם ישראל בכל מצב יישאר. עם ישראל בכל מצב ישרוד. ואם ככה, למה אתה חרד? למה אתה מפחד? תבטח בריבונו של עולם. דע, השם איתנו, ואנחנו תמיד הולכים עם החזקים. ומי הם החזקים? החזקים זה אלה שתלויים בריבונו של עולם. יסייע לנו הקדוש ברוך הוא שיהיה לנו ביטחון אמיתי, ביטחון כן בריבונו של עולם. ועל ידי ביטחון כזה נהיה מובטחים, שנהיה מוצלים מכל הסכנות שנמצאות סביבנו. וכולנו נתחזק בתורה ובגמילות חסדים, ועל ידי זה באמת נזכה לגאולה השלמה, בנחת ולא בצער, אמן ואמן. אני מאוד מודה לכם על ההקשבה והמשך צפייה מהנה.